מיליון מצוונה, אני אז... לא, הבנתי שכאילו ב-15 לנובמבר מתחילים לחזור, לא? משהו כזה באמצע נובמבר? זה עוד מלא זמן. בא לי לטעום את זה, אבל... וכירה בינינו נאום, ועשה לה הרבה טוב, אני אגיד, שנים האחרונים ובדיכאון קצת. מה עצר? כן. אז אני לוקחת את זה, כאילו... באתי להתאמן, ואנחנו צריכות לנסוע, לא, לא אחרי, צריכות לנסוע ביחד להורים, אז היא כאילו חתכת מס מרחקה בתל אביב, והיא כזה טוב, אני אלך לחפש מה לעשות, ויכולה בוכה, ואז אני כזה, רגע, כזה לוקחת את זה.